היקרים נמצאים עכשיו לא בפתחו של קיץ, כבר בעיצומו של קיץ. ימים חמים, חם, מזיעים, כולם עצבנים, אף אחד לא רגוע, שני שניות אתה מחוץ למזגן, אתה מתחיל להיות מדרוב, מאבד את הדעת שלך, קשה. אבל אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. חם גם בגוף, אבל חם גם היצר הרע, חם היצר הרע רותח. קיץ מצערנו, דאבון נפשנו, יש כאלה ששוכחים את הלבוש שלהם בבית ויוצאים לרחוב, שכחו להתלבש, והמצב הוא לא פשוט. מי שחושב שזה פשוט, זה ממש ממש נורא והיום. אתם לא מבינים באיזה מצב גבר, ילד, בחור, הולך ברחוב, מה המראות האלה יכולות להוריד, מה הם יכולים לגרום לאדם, לאיזה עומק ליפול, מה הם יכולים לרסק לבן אדם את הנפש. אני כבר לא מדבר על הרוחניות, את הנפש. ילדים היום פצועים בנפש, תדעו לכם, פצועים, בנים, בנות, פצועים בנפש. רק השבוע, מה זה השבוע? שלשום, יום שלישי בלילה, דיברה איתי אימא. היית לי, הרב, אתה לא מבין, ילדה בת 14 וחצי, בית חרדי, זרקה את הבגדים, שמה צמידים ברגליים, הולכת יחפה, השתגע על המוח. אמרת לי, פתחנו לתפל, אתה לא מבין מה יש לה בתוך הטלפון שלה. לא יאומן כי היא סופה. לאן? אומרת לי, אני בתור אימא, שאני בעלת תשובה, לא מכירה את המושגים שהיה כתוב לה שם, מזעזע. מה כתובים לבנים? 14 וחצי. רק להזכיר לכם רבותיי, הרבה לא יודעים, במדינת ישראל, אני מדבר לכם על הטון שלפני כמה שנים, אולי 6-7 שנים, אולי אפילו 10. במדינת ישראל רבותיי, בשנה, בנות מגיל 12 ומעלה, 12 וחצי ככה, כל שנה 1,250 הפלות. שמעתם על מה אני מדבר? איזה נתון מדהים. כל זה יאמר לזכותם של כל הפוליטיקאים והליברלים ובלבלי המוח. ושמעתי שהשבוע גם יצא הקצף. יצא קצף גדול על אחד משרי הכנסת, מחברי הכנסת של ש"ס. יצחק לוי זה היה. שמעתי שהוא אמר שיש ילדים שיש להם נטיות בר מינן כשהם ילדים קטנים. בנים בנות יש להם נטיות שהן לא טובות. זאת נוטה לכיוון הגאווה, והוא נוטה גם לכיוון הגאווה. אז הוא אמר שיש, כדאי לעשות טיפולי המרה. כל המדינה עמדה על הרגליים דום, מלחמת עולם. איך אתה אומר דבר כזה? המרה, זה בסדר גמור, זה טבעי, בבבא. רבותיי, הם נהיו מטומטמים, תסלחו לי, אנשים האלה נדפק להם המוח. מה, לטפל בדבר, מה, זה נהיה טבעי כבר? לאן הגענו? זה כבר נהיה, זה לא רק טבעי, זה גם גאווה. אשרי מי שהבן שלו הולך עם איזה סוס, ואשרי מי שהבת שלו התחתנה עם עז. הגדול שנאמר השם, עז לעמו ייתן. הגדול, מה נהיה פה? בית משוגעים? מה נהיה לאנשים במוח? די, אבל הבנתי, הבנתי את הטמטום, אבל עד לאיפה? עד לאיפה כאילו? גם זה הליברמן הזה. נדעו כבר, גם כן, יצא לנו כבר מכל, יצא לנו מהאף כבר, די. גם הוציא סטיקר עכשיו. מדביקים על המכוניות, גם אני מחלל שבת. גם אני נוסע בשבת. תגידי, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? אני לא מבין. מה אתם רוצים? מה? הם הולכים למות שיש מישהו ששומר שבת. אז הם עושים רעש. רבותיי, אל תיבהלו מהרעש הזה. מכוניות שיש להם סטיקר כזה, זה סתם. זה חרטה, זה בלבולי מוח. זה קומץ קטן ורעשני. רבותיי, עם ישראל בכללותו, ברובו, אוהבי השם, אוהבי שבת, אוהבי תורה, אוהבי יראת שמיים, אוהבי צניעות. שונאים את מידת מצד הגאווה. אני אומר לכם, שונאים, לא אוהבים אותו. כבר אמרתי לכם גם אז, יש אנשים שעושים את זה רק בשביל לראות טוב וחיצונית, בתוך הבטן שלו הוא מקים מזה. אבל הוא רוצה כאילו להזדהות עם כולם, תנועת העדר, מה לעשות? אבל תדעו לכם רבותיי, זה פשוט מזעזע, מה שנעשה כאן במדינה הזאת זה מטורף. עכשיו בדרך הבן שלי שמואל, שמשמוע אותו, שמואל השמיע לי, 12 זמרים נחשבים מאוד בעולם החילוני, כבר לא עובדים בשבת. התקשורת הולכת למות. אומרים לו, ומנסים, אומר להם, חבר'ה, תנו לי מיליונים, מיליארדים, שקים של זהב, תנסו אותי, אני לא אעבוד בשבת. אין לי ברכה בכסף. זמרים אומרים, שנתיים האחרונות אני לא עובד בשבת, אני לא יודע איך להסביר לך את זה.
תגיד מיסטי, תגיד שמיים, תגיד מה שאתה רוצה, יש לי ברכה בכסף. לפני זה עבדתי, עבדתי, הרווחתי הרבה. אין לי ברכה, תסביר, מה אתה יכול להסביר פה? מה אתה יכול להסביר? מגה נפלה למטה, כל מי שהתעסק עם השבת קיבל ביתה. מה אנשים משחק אותה פה? כאילו הם עוורים, כאילו מה? רבותיי, זה לא יומן כי סופר, מתכחשים למציאות, ואני הולך להשתגע מזה, כאילו מה? מה זה ליברל? ליברל, מה זה ליברל? אני לא מבין, מה זה דמוקרטיה? לך מותר להגיד את חלק, אסור להגיד את דעתי? אז אם יצחק כהן, אני לא יודע מי שזה יהיה בממשלה, אמר, חבר'ה, זה גועל נפש, אם ילדי עשו לו טיפולי המרה, אסור לו להגיד, תבינים, אסור לו להגיב. רק אנחנו, מי אתם בכלל? רבותיי, כל השמאלנים האלה, הם הופכים את המדינה הזאת למצב של, רק אנחנו נאמר, ומי שיש לומר משהו נגדנו, הוא מוחרם, הוא שקט, תגידו, לאיך הביתה, מי אתם בכלל? מה, כבשתם את המדינה, מדינה של אבא שלכם? אתם עושים פה את הדברים הכי הזויים שיכולים להיות. ואתם באים בטענות למי? מתי כל אחד מאיתנו צריך להבין? אנחנו בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, בני אל חי אנחנו. אנחנו העם שהולך בגאווה ובראש מורם בגלל התרבות היפה שלנו. בגלל התורה שלנו, בגלל הצניעות שלנו, בגלל הערכים שלנו, ורק בגלל זה גוי מעריך אותך. בלעם הרשע שהיה בועל אתון, רבותיי, הוא היה מצד הגאווה. הוא היה ראש, אם הוא היה היום, הוא היה צועד בראש מצד הגאווה. הוא היה יושב שם, הוא היה הראשון. אתם יודעים מה הוא אומר? תסתכלו מה הוא אומר בפרשה קודמת. בלעם. אומר בלעם, הטוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אתם יודעים מה זה מה טוב הוא עליך? כמרא שאומר, מה טוב הוא עליך יעקב, האוהלים שלכם, עם ישראל, אתם חיים בצניעות. אין פתחו של זה מכוון לפתחו של זה. אף אחד לא מסתכל מה קורה בבית של השני, יש צניעות. בלעם מתפעל מצניעות. בלעם שחי עם אתון, הוא מתפעל מצניעות. בלעם אומר לבלק, תדע לך. לקלל את עם ישראל ניסינו, אבל זה היה ניסיון כושל. זה לא ילך. הם בניו של מקום. חשבתי שאני יכול כביכול לעשות מהקדוש ברוך הוא אולי לשכנע אותו, אבל הייתי דביל, כי אפשר לשכנע אבא לקלל את בניו. אבל אני אגיד לך משהו שבטוח הולך, אתה יודע מה? לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, אומר לו בלעק לבלעם, בלעם לבלעק, אתה רוצה להצליח חסל אותם? יש לי יצא בלדום, אין מצב שאתה לא מפרק אותם. אמר לו מה? אמר לו אלוהם של אלה שונא זימה. דע לך, הקדוש ברוך הוא שונא זימה, שונא עריות, שונא תועבה. תכשיל אותם בזה, תכשיל אותם בזה, אין עם. רבותיי, וכך היה פרשה קודמת, סוף פרשה קודמת. וישב ישראל בשיטים, ויחל לזנות אל בנות מואב. רבותיי, עם ישראל נופלים באבון ועבירה הנורא ביותר, הנורא ביותר שיכול להיות, זנות. הקדוש ברוך הוא שונא זימה. אתם יודעים מה זה שונא? הוא לא יכול לסבול את זה. הוא לא יכול לסבול. לא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. בורא העולם אומר, שמע, אתה הולך למלחמה, כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך. ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. דע לך, אומר, שבחו, אני בא איתך למלחמה. רבותיי, בורא העולם אוהב אותנו. הוא נלחם את המלחמות שלנו. כל המלחמות של עם ישראל וכל הדורות, רבותיי, זה בורא עולם עשה. לא תנו לצהל לנצח ולא, הכל בלבולי מוח. כל המלחמות שלנו מלחמות, אומר הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עשיתי. השם איש מלחמה, השם שמו. כל מה שאנחנו חיים זה בורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, כמה שאני אוהב אתכם, כמה שאני רוצה בטובתכם, אתם בנים שלי, יש משהו אחד שאני לא יכול להישאר שם שנייה. ולא יראה בך ערוות דבר. אם יש ערווה, אם יש במקום הזה משהו שלא של קדושה, משהו פרוץ, אני הולך משם, אני עוזב אתכם לדרך המקרה, יקרעו אתכם. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנשים חושבים שזו בדיחה. בואי נה, אומר לו בעל בלעם, שמע, אני לא יכול כלל, הכללה שלי מפרקת. מילה אחת, כלם בר מינן, אני מפרק אותם. יש לי משהו יותר חזק מזה, את זה לא נצליח לעשות, הוא לא ייתן לי. תקשיב לי טוב, תכשיל אותם באבון ועבירה. אמרנו כבר פעם, בלק ראשי תיבות בנות לכו קצר, בלעם ראשי תיבות בנות לכו עימיני, יאללה, הכל בסדר. אתם בפנים. רבותיי, זו הייתה העבודה שלהם. והם הצליחו בזה. שמעו מה כתוב פרשת שבוע הזאת. התחילה מגפה בעם ישראל. רבותיי, בשבוע שעבר פרשה האחרונה, כמה מתו במגפה? 24,000. כמה זה? 24,000, רבותיי, מתו פה. בחטא העגל, מי יודע כמה מתו? 3,000. פי כמה זה? פי 8. בוא נה, פה עשו העגל. עגל, רבותיי, זה אמרו לקדוש ברוך הוא, לך, יש לנו אלוה אחר.
3,000. פה 24,000, וזה גם נעצר באמצע. זה לא היה צריך להצליח ב-24,000. ולא חיליתי את בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד לפנחס. וידבר אדוני משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. חיליתי! תדע לך, אם הוא לא היה עוצר את זה, לא היה דופק את הכידון הזה בזמרי בן סלו וכוזבי בצור, חס ושלום, אין. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנשים עושים לנו נזק, נזק. מחללים לנו את השבת, מחריבים לנו את הכלכלה במדינת ישראל. אנשים לא מבינים, נשרפים שדות. אתם רואים כמה שריפות יש? הגמרא מסכת שבת. מביאה בדף קי"ט כמדומני. קי"ט עמוד ב', אומרת הגמרא. בעוון, חילול שבת, שריפה, הדלקה מצויה. רבותיי, אנחנו רואים שריפות. מה זה? נלחמים על מה? על תחבורה ציבורית, על ביל... מה זה? מה הולך כאן? עוד אמרו לי שיש איזה רב אחד באלעד, שאמר שקרמל שמה הכהן, הוא בחור טוב, אשריו, הוא עשה קידוש השם. איזה קידוש השם? הוא אמר שהוא מזכה את הרבים, שהוא עושה להם תחבורה ציבורית, במקום שכל אחד ייסע באוטו שלו, אז לפחות יהיה רק אוטובוס אחד, יחלל שבת וראו הרבה. איזה לימוד זכות. זה ניצות של רב לוי. פשוט מדהים, מבין? מה זה? מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? אבל אתם לא מבינים במה אנחנו... אנשים לא מבינים. אנשים חושבים שזה בדיחה שבת. אתה מזיק לכולם. אתה מזיק לפרנסה של עם ישראל. אתה מזיק. אבל אנחנו יכולים להיות ראש, תשימני לראש גויים. אנחנו יכולים להיות הכי טובים בעולם בכלכלה, במה שאתם רוצים. אנחנו יורים לעצמנו ברגליים. נכון זה נראה לאנשים מיסטי, שבת. הלו, זה לא מיסטי, זה עם ישראל. למה אתה לא גר באוגנדה? תגיד לי, בן אדם, למה ליברמן לא הולך לאוגנדה? טוב, הוא לא מתאים בצבע. אוגנדה לא תתאים לו בצבע. אז שילך לרוסיה חזרה, שישתה ויסקי, שישתה שמן מטוסים מצידי, שישתה. רק תלך מפה. מה באת להחריב לנו את הארץ? מה באת? אתה רוצה להיות גוי? יש לך אפשרות להיות גוי בכל מקום. אני לא מבין את הקטע הזה. מי שרוצה להיות גוי, רבותיך, חסר לו מקומות בעולם. עד פה באת ותבוא אל ארצי ותשחיתו את נחלתי. את נחלתי שמתם לתועבה? מה הקטע? משגע אותי, רבותיי, מה כל כך טוב בארץ ישראל? שמישהו יספר לי, מה יש פה חוץ מתורה, חוץ מקדושה של ארץ ישראל? מה יש בארץ הזאת? יש מקומות כל כך יפים בעולם. לך תתרחץ בפלא הניאגרה, לך. לך לשם, מה אתה רוצה? יש לשוויץ, תנשום אוויר הרים, צלול, קיין. לך מפה. מה הקטע של אלה האוחזים בקרני המזבח להחתיא דווקא את הארץ? אתם יודעים מה הקטע? זה כתוב בזוהר הקדוש שבזמן המשיח יהיה בעם ישראל. כל הערב רב שנשארו, הם יעשו פה צרות. קוראים להם, אומר הזוהר הקדוש, נגע רע. נגע רע, נפילים, גיבורים, ענקים, רשעים ועמלקים. חמש כיתות, אומר הזוהר הקדוש, ישלטו בעם ישראל בזמן המשיח, ואתם רואים אותם היום, והם יעשו צרות צרורות לעם ישראל, יותר מה שהגויים עושים להם. ילחמו בתורה ובכל דבר שבקדושה. אבותי הזוהר לא טעה ולא בלימטר, אין סיכוי שהוא יטעה. אבל תראו כמה זה מדויק. לאן? לאן אתם רוצים להוביל אותנו? רבותיי, עם ישראל ללא קדושה זה לא עם. מה הופך אותי ליהודי, ריבונו של עולם? לא שבת, תחבורה ציבורית, חנויות לממכר דבר אחר, ממכר חזיר, שרימפסים. חס ושלום, שלא נדע, מה נשאר? מה נשאר? מה נשאר? יש לך ארגונים נגד ברית מילה, נגד השבת. חלס, נו, בואו נעשה כנסיות בר מינן. מה נהיה פה? אני לא מבין. לא טוב לך, לך מפה. לא טוב לך, לך מפה, אם לא נוח לך, לך לך, די. מה הקטע להתאפס בארץ ישראל ולהילחם על כל קדוש ויקר? אז כל אחד צריך להבין ולדעת, רבותיי, שמי שמתחנך, מחנך את עצמו, אני מדבר, אבא שמחנך את עצמו היום, לשלוט על עצמו, לחיות בקדושה, לחיות בטהרה, לחיות בקדושה זה אומר, רבותיי, להתרחק מכל דבר של טומאה. אתה רוצה לגרש את הסתרה האחרה? אתה רוצה לגרש את הרע מהעולם? אתה רוצה לגרש צרות מהעולם? אתה רוצה לגרש איסורים מהעולם? אתה רוצה? יש לך אפשרות. דע לך כל מניעה מדבר רע, ונשמרת מכל דבר רע. הקדוש ברוך הוא חוזר אלינו. וכשהוא חוזר אלינו, רבותיי, לא צריכים כלום. לא צריכים כלום, הכל מצליח. אם יש שכינה, יש הכל. אין שכינה, מה יכול להיות? איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. אתם יודעים מה זה? זה הזכות הכי גדולה בעולם. אם יש שכינה בבית, רבותיי, ברכה מצויה. אתם יודעים מה זה ברכה מצויה? זה מה שאמר לך עכשיו, שאמרתי לכם. זמרים אומרים לך, אדוני, עבדתי נון סטופ, שישי, ובליל שישים שמלים בוכתות, יותר מתמיד. לא היה לי כסף.
ברכת השם היא תעשיר. היום אני לא עובד. תתנו לי היגיון אחד למיליון, איך זה יכול להיות? מה, אתה אומר מיסטי, פיסטי, מסטיקים, לא יודע מה. היגיון. איך ההיגיון? אין היגיון. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא שהשבת מחזירה בכפלי כפליים. עפיפוני תבערה, אתם יודעים, יש לכם מושג כמה שדות החריבו, יש לכם מושג כמה חיטה הלכה לנו לפח, כמה כסף אנחנו מפסידים. אנחנו לא מגיבים לסונים שלנו גם, זורקים עפיפונים, זה כאילו, זה לא יובן כי סופר. מה? אתם יודעים מה ההפגנה שהייתה? ההפגנה שהייתה עם האתיופים. אתם חושבים שזה סתם בא עלינו ככה? אני חושב לעצמי, רבותיי, למה זה בא עלינו הדבר הזה, הנורא הזה? מלחמת אחים, למה? מה, הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם לי מצעדי גאווה? בכל עיר בארץ, אני אראה לכם מה זה. רבותיי, זה לא בדיחות. זה לא בדיחות. אנשים משחקים עם מה? הקדוש ברוך הוא שונא את זה. זה לא תגיד איזה ראש עיר שונא, זה בורא עולם. רון קובי התעסק עם השבת, איפה הוא? הוא אמר שהוא ילך לבגץ, והוא ינקם בארי דרעי, והוא ילך והוא יהיה שר הפנים במקומו. אתה תהיה שר הפנים, אתה לא יכול להיות שר של פח הזבל. שר של פח הזה ולא ישימו אותך. איזה שר? שר וזעף. מה שר? אתה שר? רבותיי, בתור מוקיון לא הייתי לוקח אותו. מוקיון לא הייתי לוקח אותו. מה הקשקושים האלה? תן לו. תן לו, תן לו לקשקש. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנשים טיפשים, אף אחד לא לומד מניסיונו של השני, כל אחד על הבשר שלו. ראית כמה הלכו נגד השבת, ראית כמה הלכו נגד הבורא, ראית את, אתה רוצה לראות דוגמאות של גויים? טיטוס, נבוכדנצר, סנחריב, פרעו, המן, עשבר, ללא סוף. איפה כולם? איפה הם, ידידי? איפה הם? איפה כל אלה שנלחמו בתורה, בדור שלנו? לא אזכיר את השמות שלהם, חברי כנסת. וואו, איזה מלחמות הם עשו. איפה הם היום? מה נשאר מהם? מה הזכר שלהם? מי זוכר אותם? מי מעניינים? כל אחד מאיתנו ידע הכי מקרים. כל אחד צריך לדעת, אנחנו נמצאים בקיץ. הלו, פעם הייתי בקופת חולים, ראיתי שם שלט. יש עיניים. עיניים יש רק שניים. שמור עליהם. אמרתי, השתבח שמולד, קופת חולים חזרו בתשובה. עיניים יש רק שניים, לשמור עליהם. אבל הם התכוונו למשהו אחר, אבל הם פגעו במטרה נכונה. אחים יקרים, יש רק שני עיניים. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחרי למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אדם שהעיניים שלו נקיות, שהמוח שלו נקי, הראייה שלו זכה, ההבנה שלו בלימוד היא אחרת, הוא רואה רבה, הוא רואה אביה, הלב שלו פתוח, הוא יכול לקבל תורה. רבותיי, אנשים אומרים, אני לא מבין, אני בא ללמוד תורה, אני לא נכנס לי כלום. לא בא לי ללמוד, אין לי חשק להתפלל. איך יהיה לך חשק להתפלל אם והיו עוונותיכם מבדילים, אתה עשית מסכים בלי סוף בינך לבין הבורא? איך אתה רוצה שיהיה לך קשר עם הבורא אם אתה משחית זרע על הארץ? תגיד לי אתה, יש לך מושג מה אתה עושה? יש לך מושג שחזל אומרים, סוחתי הילדים, שוחתי הילדים. יש לך מושג, גמרא מסכת נידה, עמוד וחצי מדברת רק על הקטע הזה של אדם שמשחית זרוע לארץ, כאילו מביא מבול לעולם. דברים הזויים. רבותיי, מה קורה לאדם הזה שמתעסק? יש אנשים היום לא מבינים מה זה הדבר הזה. יש חז"ל, מובא של רבי מתיא בן חרש. סיפור רבי מתיא בן חרש ידוע. אולי הרבה לא מכירים אותו. רבותיי, הגמרא אומרת, מעשה ברבי מתיא בן חרש, שהיו פניו מזהירים כזוהר ערכיע ודומה למלאך אדוני צבאות. אתם יודעים מה זה? מלאך, מלאך אלוקים. וואו! אומרת הגמרא, תקשיב טוב. אותו רבי מתיא בן חרש היה קדוש עליון, לא נשא עיניו לאישה מעולם. לא יודע איך אישה נראית, לא הסתכל בחיים שלו. יום אחד בא מלאך, שם מחמם לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, רבי מתיא בן חרש, מה הוא לפניך? אמר לו, צדיק גמור. צדיק גמור. לא, צדיק גמור. תן לי רשות ואנסה אותו. לא, לא, נסה אותו. אתה יכול לנסות אותו, הוא יכול לנסות אותך. זה רבי מתיא בן חרש. זה לא, הוא לא רואה בעיניים. תרתי משמע, לא רואה בעיניים. אמר לו, אני הולך לנסות אותו. אמר לו, לך, תנסה. רבותיי, רבי מתיא בן חרש, שהוא משב לומד, בא מלאך, אותו מלאך, סמך מם, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא מגיע, בדמות של אישה יפה, שלא הייתה יפה כמותה ממות תובל קין, אחות נעמה. זה לא יופי שבהשגה שלנו בכלל. יעני, הגמרא אומרת שהאישה הכי יפה בפני שרה כקוף בפני אדם. וחווה זה בכלל, זה קופיקו. זה, אי אפשר לתפוס. אז היופי שלהם זה משהו שלא נתפס. יעני, אתה לוקח היום אישה הכי יפה, שם אותה לידה, אתה לא יכול להסתכל על זאת, מה זה קוף. היא באה, עומדת מולו, הוא לומד תורה.
הוא לא, מה את רוצה פה, הולך מפה. סתובב לצד השני, בא לו לצד השני. סתובב לצד השני, בא לצד השני. הוא רואה שהעסק הזה לא מסתדר. מה עושים? מה עושים? קרא לתלמיד שלו. אומר לו, בואי נה. אומר לו, מה? אומר לו, הולך לבית, שם בארגז כלים, יש שם מסמר 10. תביא לי 2 מסמרי 10, ותביא לי מנגל עם גחלים. מה הוא עושה הרב הזה? מה אתה עושה? קטורת? מה אתה עושה? אולי הרב רוצה לעשן נרגילה. הלך, הביא לו. לקח את 2 המסמרים, שם בתוך האש, עשה אותם מלובנים, הכניס את 2 בתוך העיניים. אמר לו, עכשיו לך לעזאזל. המלאך נפל. חז"ל אומרים, נפל, נרתע לאחוריו, נפל על הגב. בואי נה, זה לא נורמלי עם הדתיים האלה. לא ידעתי עד כדי כך. ככה? בואי נה, מה זה? ברע! בא לקדוש ברוך הוא, מה קשור? נו, איך החייל שלי? אמר לו, ריבונו של עולם, זה חייל? זה קומנדו. זה לא חייל, זה לא נתפס, מה זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, טוב, עכשיו צריך לרפא אותו. זוז אתה, זוז, בגללך הבן שלי עכשיו, עוור, לך! כלב. רפאל, בואי נה, לך שם למטה, תגיד לו שאתה באת לרפות אותו. הגיע, מלאך רפאל, לרפות אותו, אמר לו, באתי לרפות אותך. הקדוש ברוך הוא שלח אותי לרפות אותך, אמר לו, תגיד לקדוש ברוך הוא, לך תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן שירפא אותי. למה? אומר עוד פעם, יבוא יצר הרע, ישגע אותי, אני אביד את העולם הבא שלי, לא רוצה לראות, עזוב אותי, לא צריך. אני יודע את כל התורה בעל פה, זה בסדר, אני אחזור בעל פה. חזר אצל הקדוש ברוך הוא, אמר לו, תשמע, הוא לא רוצה, הבן אדם לא רוצה לראות, לא רוצה לראות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תגיד לו שתרפא אותו, ואני מבטיח לו שלא ישלוט בו יצר הרע יותר לעולם. הלך ואמר לו, אם ככה, תרפא אותי, וריפא אותו. זה היה רבי מתיה בן חרש. יש לנו מושג, רבותיי, לקלוט, מוח! הוא הבין שעדיף 2 מסמרים בתוך העיניים ולהיות עוור כל החיים, זה לא ליפול פעם אחת בראייה אסורה. ואנחנו, לא הראייה באה אלינו מלאך או שככה, אנחנו מדליקים את המלאך. ברוך שברא בעולמו בריאות טובות, ליהנות בהם בני אדם. גם עושים מי שברך גם. הלו, אתה יודע לאן אתה נכנסת? רבותיי, אדם לא מבין, אני אשאל אתכם שאלה. יש מאכל מאוד מאוד טעים, מאוד טעים. אין ספק טעים הכי בעולם, אבל אתה יודע שאחרי שאתה אוכל אותו, נהיה לך חור בקיבה. אתה אוכל או לא? מי שרגיל לי שכן, יש בית משוגעים קרוב. יש מאכל מאוד טעים, אתה אוכל אותו, אחרי יומיים אין לך כליות. אתה אוכל? זאת אומרת, זה טעים מאוד. אני אשאל אתכם שאלה. אתה מסתכל, אתה יודע שהנזק הוא ודאי, לנשמה נזק שריפה. מה ההיגיון שאתה, מילא, את אומרת, איך בחוב לא התגברת? להביא אותו עד אליך? לשרוף לעצמך את הנשמה בידיים? לגרות את היצר הרע בנפשך? כמגר יצר הרע בנפשך. אין עכשיו יצר הרע, אתה אומר, יאללה, איפה היצר הרע? איפה אתה? שכאלה, היצר הרע זה החברות הכי גדול בעולם שלהם. בואי נה, איפה הוא? תביא אותו. עכשיו, נרגיש אדרנלין. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני גולש, אח שלי. יש על הגולש. יפה. איפה אתה גולש? בכל מיני אתרים. די באתר עדן, די בכל אתר ואתר. ילנה, אולוד, אולחון, גלישו. יפה. אתה גולש לתוך הגיהנום, אח שלי. אתה לא מבין מה אתה עושה לנשמה שלך, לנפש שלך. אנשים נותנים לילדים שלהם מכשירים כאלה הזויים. נותנים לילד שלהם לחדור לאתרים בבית, במחשב. אין לכם מושג, רבותיי, איזה חורבן. בנות קטנות, איפה המוח שלהם מונח? בנים קטנים עוד בגיל 7. הקראתי לכם אז כתבה שמישהו הביא לפה שאבא חילוני צועק לשמיים, בוכה, משתגע, כי הוא הבין שהבן שלו עם האייפון שהוא נתן לו רואה סרטים פורנוגרפיים, והוא שהבין מה הבן שלו רואה, הוא התעלף. והילד שלו כבר ממש נהיה בזה רב. אתם מבינים על מה אני מדבר? תורף. אז זה יכול להיות, רבותיי, שבן אדם יישאר אדיש ככה. בואי נע, מה אתה עושה? אתה מחריב לעצמך את החיים, לבנים שלך את החיים. אשתך מה עושה? אישה יושבת ומסתכלת. אישה מתכתבת ביוטיוב, בוואטסאפ, שמצאפ, אני יודע מה, פייסבוק, נעל אבוק, אבו אבו אבוק, לא יודע מה כל הבררה הזה. אתם יודעים כמה בתים נחרבו מזה? אצל דתיים וחילונים, כי אין בזה דתיים, תבינו.
רבותיי, אין דתי בסיפורים האלה. חז"ל אומרים, אין אפוטרופוס לעריות. אפילו רבי מאיר בעל הנס לא. רבי שמעון בר יוחאי לא. רבי עקיבא לא. אין. אין, אין, אין. בעל התניא כותב, שמי שהולך ונופל בעבירה עם אישה, בדרך כלל כתוב בחז"ל שכל מקום שכתוב בגמרא, עבירה, עבירה, סתם עבירה זה עריות. כי זה העבירה הכי קשה בעולם. אומר בעל התניא, תדע לך, מי שהלך ונכשל בעבירה של עריות, או בכל דבר עבירה כזו או אחרת, זה העבירה הזאת, זה שם נמשכים. אומר בעל התניא, דע לך, בשמיים אי אפשר להעניש אותו. למה? כי אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. וישב ישראל בשיטים, שטות. איש איש תסטה אשתו, שטות. אז מישהו שותה, אפשר לדון אותו? הוא כשיר למשפט או לא כשיר? מה אתם אומרים? לא כשיר, אז אפשר לדון אותו. אז איזה יופי, חבר'ה, אפשר לעשות עבירות, כי אנחנו לא כשירים. לא, לא, אל תתלה, תקשיב שוב. אומר בעל התניא, כן מענישים, על מה? לא על העבירה עצמה. על העבירה עצמה כבר שאי אפשר להעניש אותך, כי כשאתה מגיע לעבירה אתה נעשה רובוט. אתה כבר לא שולט. אתה משוגע. על מה מענישים? אומר בעל התניא, על זה שנכנסת לאזור העבירה. למה הגעת לשם? רבותיי, ואני שואל אתכם שאלה, הוא לא הגיע לעבירה, הוא הביא אותו אליו. מה עשית? מה עשית? למה? איך כתוב שם מושך באוזני כלב? אתם יודעים מה זה מושך באוזני כלב? בן אדם הולך ברחוב, רואה חצר, מסתכל בחצר, רואה שם יש בתוך החצר. אתם יודעים, פעם, כשאני הייתי ילד, היו כמו היום, אנשים עם כלבים. אז פעם היה כלב נקניק. הוא מתחיל, הרגליים שלו פה והראש שלו בצד השני. זה כלב סמי-טריילר. יש כאלה, אוהבים את זה. יש כאלה, אלה הם פודלים. שנאוצרים. רואה גרמני, רואה בלגי, רואה פרסי. יש כל מיני רועים. פעם בזמני שהייתי ילד, הכלב הנחשב, מי שהיה גבר, היה לו דוברמן. מי שיש לו דוברמן זה זה הגבר של השכונה. הוא הולך ככה, וכולם זזים לצדדים. היום, מסכן, דוברמן כבר איבד את המוניטין שלו. לא רואים אותו, מסכן. כבר עשו בחירות והעיפו אותו בממשלה. עכשיו הביאו מישהו אחר. אחר כך נהיה רוטוויילר. וואו, מי שיש לו רוטוויילר זה הגבר. היום רוטוויילר גם נהיה פוש, כבר לא רואים אותו. היום יש... היום משתמשים ברוצחים, קילרים. תביא כלב, אתה יודע, שאם יום אחד הוא יאכל אותך, לפחות מישהו טוב אכל אותך. לפחות אכל אותך מישהו טוב, לפחות מישהו... ועם אמסטפים, מביאים, אני יודע, פיטבולים. מי שלא יודע, רבותיי, שהפיטבולים האלה זה פיתוח של הגרמנים שהם עשו את זה בשביל לרדוף אחרי היהודים, להתעלות להם על הגרון. זה כלב רוצח. זה רוצח עם קבלות. מי שלא יודע, גם יש עבירה מהתורה. להחזיק כלב רע בביתו, הגמרא אומרת, כל המחזיק כלב רע בתוך ביתו, עבירה על איסור דאורייתא שלא תשים דמים בביתך. זה איסור דאורייתא. אין ספק, זה פשוט. אתם זוכרים את הילדה הזאת שהכלב אכל אותה? כל אחד צריך לדעת ש... זה לא משחקים עם הדברים האלה. אז אני יודע שיש כאלה שיגידו לי, תשמע, זה לא, זה הציקו להם, זה הרגיזו אותה, זה... אני לא יודע. גמרא אומרת, אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. עזוב אותנו. אנחנו אפילו מציפורים מפחדים. עזוב אותנו בכלבים. תן לנו שקט. צריך לדעת, כלב רע, זה נורא והיום. בפרט, אני אומר יותר מזה, ודאי מי שמגדל את הכלב שלו, גם לא מספיק שהוא רע, מטבעו, הוא עושה אותו רע. קושר אותו עם שרשרת קצרה שלא יזוז ויקבל עצמים, נותן לו לאכול עופות עם דם שיקבל עצמים, יש כאלה, אני חייב לעשות אותו רוצח. בואי נה, הרוצח הזה יאכל אותך יום אחד, מה רוצח? משוגע. אנשים לא נורמליים. אבל על כל פנים, רבותיי, תראו לעצמכם, רבותיי, שוכב איזה אמסטף כזה בחצר, תראו אותו שוכב בקיץ, חם לו, וואלה, צד ככה, ומשתזף בשמש, והוא יושן. תראו אותו בתוך החצר, אתה אומר, למה הוא יושן? בוא נראה, נמשוך לו באוזן. מושך באוזני כלב. עשה לי, תגיד לי, אתה מגרד לך הגוף? תגיד תודה שהוא יושן, תגיד תודה שהוא קשור, ותגיד תודה גם שאתה מעבר לכביש. רע. אתה מושך לו באוזן? תצפה לתשובה. הוא לא... משכת באוזן, דפקת בדלת, משם הוא יצא אליך, אתה לא תחיה יותר. רבותיי, מה אתה מתעסק עם היצר הרע? יצר הרע זה לא רוטוויילר, זה לא אמסטף, הוא יוכל אותך. הוא יושן, אתה מאיר אותו? למה? למה אנחנו מגרים בעצמנו את היצר הרע? יש אנשים שהולכים לשירותים, לוקחים איתם את העיתונים הכי מתואבים שיכול להיות בעולם. משעמם לו שם. אז הוא צריך לעשות את כל העבירות של העולם בתוך השירותים. המקום הכי תמה בעולם זה שירותים. זה המקום שהכי סוחב לטומאה. ושם אתה מתגרה, תגיד, אתה מטורף? כתוב בהלכה, להגיד לכם עד כדי כך, מותר להרהר דברי תורה בשירותים או לא? אסור.
כתוב בחז"ל, הלכה מפורשת, שאם אדם עד כדי כך יושב בשירותים ובא לו ערעור רע, מותר לו אפילו לערער בדברי תורה כדי לגרש את הערעורים הרעים. כן, מביל על הרעיון. אל תטמא את המחשבה שלך. הרמב״ם כותב שהמחשבה של האדם זה החלק הגבוה שבאדם ביותר, ושמטמא אותה יותר גרוע מלטמא כל דבר אחר. אז אדם חושב, מה קרה? חייתי. המראה אומרת, המראה של העבירה יותר גדול מגופו של מעשה. עבירה עצמה, הראייה עוד יותר גרועה, למה? אומרים חזר, אני אגיד לך למה. עבירה עשה, נגמר, זהו. אבל עם הדמיון רבותיי אין סוף. הוא נוסע, ונוסע, ונוסע, ומשפיך לצוף על כנפי הדמיון, ומי יודע לאן הוא מגיע. הלו, תדע לך, שכל אחד מאיתנו בעזרת השם רבותיי, אחרי 120 שנה יגיע לשמיים, עזבו אנשים. תראה רק מה הפסדת. בגלל העיניים שלך, בגלל נתינת יד פשוטה לאישה, פשוטה. רבנו יונה כותב שזה נקרא אביזריות גילוי עריות. אם אישה מושיטה לך יד, פוסק רבנו יונה, לתת לה יד, יהרג ואל יעבור. שמעתם? כך פוסק רבנו יונה. גדולי הראשונים, אביזריות גילוי עריות, יהרג ואל יעבור. מה אנחנו מושיטים ידיים ומתחבקים ומתנשקים? ויש אנשים שאין להם דיסטנס בכלל בינם לבין אישה. הוא מתפלא אחר כך איך הוא נופל. אבותיי, אני אומר לכם, אתם לא מבינים כמה אנשים אני דיברתי, הרב, נפלתי ואשת איש. איך? אני אגיד לך איך, הכי פשוט בעולם. לא נזהרת, לא היה לך דיסטנס. היית בטוח שאתה גיבור. אין גיבורים. דיסטנס בדיבור. לאישה, שולחן ערוך מפורש. אין שואלים בשלום אישה כל עיקר. היי. בוקר טוב, מה שלומך? איך אתה מרגישה? וואלה, את נראית טוב. עשי דיאטה, אה? פס, וואלה. נראית פצצה. וואלה, ים טומטם, זה אשת איש, יד דביל. מה זה? היא עובדת איתי בעבודה, מה אנחנו חברים? נעשה לך קפה? לא, תעשה לה פן. תגיד לי, מה עובר לך בגולגול? מה אתה חושב את עצמך בדיוק? בוא נראה, זה אשת איש, יד דביל. איך אתה עושה דבר כזה? מה הפלא רבותיי? היום, פעם זה היה מסוכן. היום זה לא מסוכן. אתה בפנים. רבותיי, היום 3 שניות אתה בתוך העבירה. פעם היה צריך להתחנן להגיע לעבירה. היום לא צריך. 3 שניות אתה בפנים. זה לא מה שאומר בעל התניא ש... תשמע, אוחז אותך רוח שטות. אתה כולך שטות אחד גדולה נהיה. אתם יודעים מה הולך היום? אני צריך לספר לכם? לאישה לא אומרים כלום. אתם יודעים מה מדברים אישה? דברים קונקרטיים. אתם יודעים מה זה? בוקר טוב מותר להגיד, שלום מותר להגיד, זהו. אבל הכל עם דיסטנס, דברים טכניים, כן, טק, טוק, טק, אין מה שלומך, אין מה נשמע, אין חיוכים. צחוק וקלות ראש מרגילים לערווה, כך כתוב בפרקי אבות. צחוקים, עניינים, בסדר, בוא נראה נגיע. מה אתם חושבים? למה בתים של תלמידי חכמים ויראי השם נשמרים שלמים? ברחוב אתם רואים אותם מתפרקים כמו מגדלי קלפים. אנשים ששרו באמבטיה לפני החתונה, ואני יודע מה, אם את לא איתי, אני מת, אני מתה, מתים, כולם מתים, קדיש, השכבה, תעשה זה, מה כל הבלבולים, הוא הולך לפני החתונה, הוא מחבק אותה, אתה עוד מעט שלא יחנוק אותה, הם הולכים ככה, אחרי זה הם הולכים יד ביד, אחרי זה במדרכה ההיא ובמדרכה ההיא, אחרי זה שמגיעים לגט, הוא אומר לה, וואלה, תתקרבי אליי, נתן לך טיל לתוך המוח שלך, את ואבא שלך ביחד. איפה כל זה הלך? איפה כל השירים והמזמורים, ווואלה, זיקוקים, ואיפויונים, ווואלה, מה זה שופרות, הביאו בגודל של הר סיני. איפה כל זה הלך? הביאו אוטו בגודל של תפוזינה, טוטינה, אתה יודע מה, הביאו שם לימוזינה, אתה יודע מה, התחילה בבית של החתן, הגיעה עד האולם בגודל של האוטו. איפה כל זה? ספר לי, איפה כל האהבה? אהבה, אהבה בינינו. לאן היא אהבה? לאן? מה קרה? אהבה, מה? בלבולי מוח! בלבולי מוח! רבותיי, הוא לא אוהב אותה, היא לא אוהבת אותו, שטויות. היא אוהבת את עצמה והוא אוהב את עצמו. הוא רוצה להפיק ממנה את הנאות שלו והיא רוצה להפיק ממנו. רבותיי, ברגע שנגמר הדבש בצנצנת, הדבורים הלכו. יש כאלה בטוחים. הרב, זה חבר שלי, חבל על הזמן, חבר כמו אח. חבר ואח. איך אני מת על הביטויים האלה ברחוב? זה חבר ואח. זה חבר שייתן לך עוד מעט דקירה כזאת, כזה עקיצה שאתה לא חלמת בחיים שלך. לא חלילה שאני מדבר על כולם. אבל יש כאלה שנראים, מה זה חברים? מה זה חבר? אתם יודעים מה זה עבודה להגיע להיות חבר אמת? דוד המלך ויונתן. איזה דבקות במטרה, איזה אהבה, איזה ויתור. חבר זה מבטר.
חבר, זה לא בגלל שיש לך כסף, הוא הולך איתך, ואיך שנגמר הכסף הוא בורח. בטח, שיש דבש, כל הדבורים מגיעים. יש אנשים, היו חברים טובים. כל עוד שהיה לו כסף, נגמר לו הכסף, אמר לו, אח שלי, אני צריך את העזרה שלך. תראה, אני לא פנוי עכשיו, דבר איתי שבוע הבא. בואי נראה, פתאום אתה שומע צליל מתחתי, פתאום הבן אדם מדבר בקור, פתאום... הוא פתאום מפחד ממך, הוא חושב שבואי נראה, הוא רוצה שאני אעזור לו. הוא בורח, זה חבר? חבר זה אותיות ברח. חבר זה אותיות חרב. זה חבר? לזה קוראים חבר? חבר זה אחד שמתחבר איתי ואני והוא אחים. באמת, אחרי אח לצרה יוולד, יש לי בעיה, אני עוזר לו, יש לי בעיה, הוא עוזר לי, אנחנו יד לוחצת יד, אוהבים האחד את השני. אישה, זה חברה הכי טובה אמורה להיות שלי. לא היא אוהבת אותי בגלל שיש לי עיניים כחולות. לא היא אוהבת אותי בגלל שיש לי שיער אף ברוח. מחר לך קרחת, מה היא תעשה? מה, אתה חושב שהשיער נהיה? הוא אף ברוח, במשך הזמן. פתאום אתה רואה, פש, איזה יבשה, יבשת אסיה מתגלה. נדידת היבשות. פתאום אתה רואה שיער נהיה מעונן חלקית עד בעיר, אפור, לבן, עפים השערות, פתאום עושה אפצ'י אף לא שן. מה יהיה? אם אהבה תלויה רק ביופי, חלוס, יפסיק להיות יפה, תני לו בעיתה. היא הפסיקה להיות יפה, מטבע הדברים אישה יולדת, יש שינוי הורמונלי, טטטטטטה, מתחילה להזדקן. מה אני צריך את הבטטה הזאת? אתה יודע איזה מבחר יש בחוץ? רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר מבוגרים, לא ילדים, מבוגרים, בגיל 60 ומעלה, מזעזע. 60 ומעלה עזבו את הבית עם ילדים, נשואים ולא נשואים. וגרים עם פיליפינית, עם אינדיאנית, עם רוסיה, עם לא יודע מה. עזבו, לא רואים בעיניים. רבותיי, הם מדברים על זה בריש גלי. אישה קמה הלכה. אני רוצה אותו, לך הביתה, אתה מכוער, אתה מגעיל, יש לך שערות, אתה הולך, יש לך אפילו, אתה מוריד את החוצה, יש לך סוודר. מה אתם חושבים? זה לא, רבותיי, זה לא נגמר. מה, מה? אם אנחנו תולים את הכל בחיצוניות, אוי ואבוי לנו, אם זה קוראים אהבה, אני יודע כבר מה זה שנאה. מי ששומר על העיניים, אישה צריכה לדעת, יש הבעל שומר עיניים, היא מרוויחה. יש לך בעל מובטח שהוא שלך. הוא לא מחפש אחרות, הוא יודע, יש רק אחת בעולם, זה רק את, הוא לא רואה אף אחד. אישה שבעלה, העיניים שלו מטיילות, אז זה בעיה מאוד רצינית. לא, אני לא בא כאן לתת עכשיו גושפנקה לנשים, יש נשים שמעזור לי. באות אליי למשרד עם הבעל שלהם, ודבר, הוא לא שומר על העיניים שלו. אני רוצה ששמור על העיניים. אתה הסתכלת, אתה הסתכלת. אני אומר לגברת, סליחי לי, את לא תחנכי אותו. לא, הוא ישמור על העיניים. אני אומר לה, תגידי לי, את באמת דואגת לרוחניות שלו? בטח, שיהיה קדוש. זה באמת מה שמעניין אותך? תגידי לי, והוא קם להתפלל? זה לא מעניין אותי. אני אומר, אז תגיד את האמת, אז מה מפריע לך? זה לא העיניים שלו והרוחניות שלו, מה שמפריע לך שאת קנאית פשוט. אז את תפס טרמפה להלכה, שמור על העיניים. זה לא נכון. אישה לא אמורה להגיד לבעלה לשמור על עיניים. סליחה, עם כל הכבוד, אישה, אם תגידי לבעלך, הוא רק יתעצבן עלייך. ואת רק תרחיקי אותו ממך. עזבי אותו. את יכולה להגיד לו שזה מאוד יפה לשמור על עיניים, דבר עצום, אשריך אם תצליח, וכל דבר קטן שתעשה זה הצלחה, אבל זה גורם לחורבן בית. יש כאלה גברים שרוצים שהאישה שלהם לשמור על העיניים גם. הרב הסתכלה עליו, והסתכלה עליו, והסתכלה, אח שלי, אתה צריך להיבדק. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, זה לא חיים. כך לא בונים עולם. צריכים לדעת, רבותיי, שאם אנחנו רוצים להקים חיים אמיתיים, חיים אמיתיים, רבותיי, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של תורה, רבותיי, זה כשאני יודע שיש לי נאמנות לבת הזוג, והיא יודעת שיש לה נאמנות אליי. יבואו כל רוחות שבעולם ולא יזיזו אותנו ממקומנו. רבותיי, האם אכן זה היום קיים ברחוב? על מה מדברים איתנו? אני לא מבין, באמת, אם זה לא ככה, אז למה מתחתנים? מה העבודה בעיניים הזאת? אתה מתחתן ואתה יודע שאשתך היא לא אשתך. את מתחתנת ואת יודעת שבעלך הוא לא בעלך. בעלך הוא רשות הרבים, כל אחת נוגעת בו. אשתך היא רשות הרבים, כל אחד יכול להזמין אותה בחתונה לרקוד איתה. אתם יודעים, אחי, מצחיק אותי? אדוני, אני אומר לפעמים להורים, הלו, אדוני, הבן שלך מתחתן, אנחנו עושים חתונה נפרדת. לא יקום ולא יהיה. שלנו רק מעורב. מה אתה צריך מעורב? למה מעורב? לא, זה לא מקובל.
אבל הבן שלך חרדי, מה? אין דבר כזה, אתה לא יכול, זה משפחה לא כזאת, מה לעשות? תגיד, מה אתה קופה את הדעת שלך על הבן שלך? זה חתונה שלו, הוא מתחתן, לא אתה ולא אמא שלך, הוא מתחתן. חתונה שלו, הוא יחליט מה יהיה. לא! אין דבר כזה. נאור, אתה יכול להסביר לי למה? מה כל כך בעיה שאתה בצד הזה ושאתה בצד השני? נראה לך שאני לא יושב ליד אשתי? איך זה נראה לך? באמת אתה כל כך רוצה לשבת ליד אשתך? הרי כל הזדמנות אתה בורח ממנה. רבותיי, הם יושבים בבית, אשתו באה אחרי העבודה, יושבת לידו. תעשי טובה, תני לי אוויר, שבי שמה. שבי שמה, תני לי אוויר, תשגעי אותי, שבי שמה. אתה רוצה אותה לידך? לא. שבי, תשגעי אותי, שבי שמה. הנה, ספה על יחיד, את רואה, שמו ספה על אחד? שמה. שם תהיה כבורתך, תשגעי לי את המוח. תני לי לרגע, אני מעבודה, כולם שיגעו אותי היום, שבי שמה. הוא הולך, אני יכולה לבוא איתך? עוד פעם, את רוצה לבוא איתי? אני הולך עם חברים, הולך עם חברות שלך, תרדי לי מהחיים, תרדי לי מהעברי, די, פה, פה נכנסתי בפנים, מה אני נרקומן, תרדי. אבל אני צודק או לא צודק שאתה מבלבל את המוח, תגידו לי, אני רוצה לדעת. בלבלים את השכל, פתאום בחתונה, שבי לידי. אתה מחרטט, באת לשתות, באת בלבל את המוח, מה אתה צריך אותה פה? אני אגיד לכם את האמת, מה הוא רוצה? הוא לא רוצה את אשתו לידו, הוא רוצה את אשתו של החבר שלו מולו. זה יותר נכון. אני יודע שאני אכזרי במה שאני אומר, אבל זה אמת. הוא רוצה לצאת לרחבה ו... ויראו בני האלוהים את בנות, את, בנות, את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מי זאת עולם מן המדבר? תראה איזה יופי! תראה אותה! אללה, השם העניש אותי, תאמין לי, תראה מה עשה הדבר הזה. לא יודע, אין לי, נחס, כל החיים שלי נחס, תראה מה הבאתי. וואללה, אמא שלי אמרה לי, תראה איזה בחור יפה, אתה מטה לוקח את הקופה הזאת, היא צודקת! תגידו לי אם אני טועה, אולי אני מבלבל את המוח. רבותיי, הרב עומד פה, מבלבל לכם את השכל. אבל אומר לכם את האמת, זה ככה. מה אתה מבלבל את השכל? מה אכפת לך, אשתך תשב שם ואתה תשב פה? אם היה עכשיו מסיבה רק לגברים, אני שואל. זה הדתה. זה הדרת נשים. אני חושב שבבלבל את המוח. אני שואל אתך, אם היה מסיבה רק לחבר'ה, לא מתאים נשים. אתה יודע, כולם יושבים שותים, חבר'ה, קטעים. אני בא איתך. אל תשגעי אותי, אל תגיעי, הגעתי עד פה, לכי לאמא שלך. הוא יריב איתה או לא יריב איתה, הוא ישבור לה את הראש. פתאום, הוא רוצה אותה לידו. איזה מתוק, אני מת עליך. אבל אתה שקרן! אתה בלבל את המוח! לפחות תגיד טיעון נורמלי. אין שום טיעון בעולם שגברים צריכים להיות נשים ביחד. אין. נשים תשמח את הקלה, וגברים יסמכו את החתן. וזו השמחה האמיתית, רבותיי, ואני אגיד לכם יותר מזה. גבר שרוקד ברחבה שיש שם בחורות, הוא לא רוקד. הוא נהיה כמו קוף. אומר, רגע, איזה תנועה אני אעשה שיסתכל עליי? הוא כל הזמן מסתכל, מה האי תגיד כשהוא יזיז את היד, את הראש, את הזה. כל תנועה בראש שלו מחושבת מה היא תגיד כשהוא יזיז. פתאום אתה רואה, אתה עושה בשערות ככה. מה זה היה אחרת הזה? מה זה היה אחרת הזה? וישרי, מה עשית? מקפיץ את השיער, מרים את החולצה, רגע, רואים את הג'ולה? תראה, אחי, אני רוצה להגיד לך, בינתיים הוא מבסוט שזה זז מפה לפה, עולה, יורד. זה, אני לא יודע בדיוק, רואים? קולטים אותי? בנה, אתה צריך אשפוז, אח שלי, אשפוז אתה צריך. ואותו דבר אנשים, מה אתם חושבות? היא רוקדת, היא מסתכלת לראות, הוא הסתכל עליי, קלט אותי, לא קלט אותי, הוא שם לב אליי, לא שם לב אליי. תגידו לי, זה נראה לכם עולם נורמלי? כך צריך לראות עולם. והכי מצחיק, כולם בטוחים, מי שחרדי מתחתן בשידוך, הם חיים הכי דפוק בעולם. מה, כמה זמן אתה מכיר אותה שאתם מתחתנים? שנתיים? או שעתיים, שנתיים, שעתיים. מכיר אותה חודש. אתה מסתלבט. מה, חודש ואתה מתחתן איתה? כאילו, אתה לא יודע מי. אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד. גם אם אתה נשוי 10 שנים, אפילו את אשתך, אתה עוד לא יודע מי. מה זה מי? מה? צא איתה, 2, 3, 8, 10. אולי בבית גיל הזהב תתחתנו בעזרת השם. הנה חולה נפש, מאיפה הבאתם את הבלבולי מוח האלה כאילו? רבותיי, סטטיסטית, תבדקו אותי. בני תורה שמתחתנים אחרי חודש, חודש וחצי, שהם לא מכירים. וההיכרות נעשית דווקא בחתונה. והם עדיין רחוקים מאחד מהשנייה ואין בהם שום מגע פיזי, מרחק. הפעם הראשונה שהם בחיים שלהם בכלל יש להם קשר, זה עלי לכלולות שלהם. כמסוס חתן על קלה, יש להם התחדשות, יש להם הבנה. מה יש ברחוב, תספרו לי. הוא מביא אותה לחתונה עם בטן. אנחנו מתחתנים. ובעזרת השם עוד 3 שבועות הברית.
זריזים מקדימים למצוות. מה לא טוב? חתונה מיד ברית. בעזרת השם, עוד שלושה שבועות, אתה בר מצווה. מה אתה אומר? מתחתן גם את הבן שלך אולי גם. לאן אנחנו הולכים? שמישהו יספר לי. מה אני אגיד לכם? מצחיק? מזעזע. אפשר לעשות מזה צחוק וזה מזעזע. תכלס, בשטח, אנחנו חיים בהזיה. אבל לכם, רבותיי, העולם הזה הזיה. הזיה, לא יאומן. מי שלא נמצא בשטח אפור, בשטח נקי, להבין את, לראות את זה באמת מתוך חיים של תורה, אתה מזדעזע. רבותיי, מי ש... אני אשאל אתכם שאלה. אחד שעובד באופסה. אתם יודעים מה זה אופסה? מעזיקים בידית, עומדים על, על המסעית. אופ! סע! הכל זבל, מתערבל. אתם יודעים מה זה הזבל של אחרי שבת? זה משהו משובח. בחום של עכשיו, בכלל זה מתבשל. וואו, וואו, וואו. זה כל... אתם יודעים, כל הגרביץ' למטה, המיץ של הזבל, זה חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, זה מזעזע. רבותיי, אני רואה אנשים, אני לא צוחק אתכם, ראיתי אנשים, הוא מחזיק יד אחד והוא אוכל מפלה. אוכלים סנדוויץ'. אתה באוטו, עומד מאחוריו, אתה אומר, נעל, אבא שלום, איפה זה בא לי מול עכשיו, על הבוקר, עם המזגן אתה מת. סע, סע, תן גז. והוא עומד לך ככה בחום. מבסוט! הוא יכול גם להגיד לחבר שלו, אנא, אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, הזבל של השבוע לא מוצלח כמו ששבוע שעבר. אתם יודעים? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. זה שעומד בתוך הזבל מרגיש את הריח? בואי נה, גן עדן. אני מכיר מושבניקים, אני עובר ליד מושבים, אני הולך למות מריח. הוא עושה ככה, וואלה, איזה ריח. אתה מסתלבט? לא, קח אותי לשם, תן לי לנשום עמוק. וואלה, אשלי, אני יכול לקחת לך לג'ורה. לא, אתה לא... מה הוא אומר לי? הכי מצחיק. אתה לא מבין כלום. אתה אומר, אני שמח שאני לא מבין, אח שלי. אתה לא מבין כמה אני שמח שאני לא מבין. אם זה הבנה, אז מה? אנשים אומרים לך, שמע, אתה לא מבין כלום, רחוב, אתה חי בזבל. אח שלי מסריח פה. מה קרה לך? זה ריח טוב. התרגלת לזבל. הבנת מה אני מדבר איתך? התרגלת לסמים, ובשבילך זה לא נראה מזעזע. אני רואה את זה, בא לי להקיא. התרגלת לשתיית אלכוהול, ואנשים משתגעים, מרביצים אחד לשני. רבותיי, אני בוכה. אני אומר לכם, אני רואה דברים כאלה, אני מזדעזע. אני מזדעזע, נקרא לי הנשמה. הנשמה שלי נשרפת. אני אומר, ריבונו עולמי, לאן לקחו אותם? הכי כואב! הוא נמצא בתוך הזבל, והוא מצפה לך שהוא נהנה. איפה הלכנו? רבותיי, לאן? איך זה יכול להיות? ואנחנו המשוגעים בסוף, אתם מבין? מי המשוגע? ושר מרע משתולל. מי ששר מרע הוא המשתולל, הוא המשוגע. אני לומד תורה, יושב בשקט, לא סמים, לא מועדונים, לא הולכים, לא אני יודע מה, דיסקוטקים, לא לסרטים, קולנועים, בלבולים, לא נמצאים שם. אנחנו חיים חיים, סוכות חופש, חנוכה חופש, 8 ימים. איפה בישיבות יש כזה דבר, חנוכה חופש? כל סיבה למסיבה, חופש. ל"ג בעומר, חופש. זה חופש. שביתה, שבועיים. מה נשאר, כאילו? מתי אתם לומדים? שאנחנו יושנים. אצלנו אין דברים כאלה, אין, אין. יש חופש בבתי... הילדים שלי, כל הילדים שלי, לומדים בתלמוד תורה, 3 שבועות חופש זה מעל הראש. מ9 באב, עד ראש חודש שלו, נגמר. וגם זה מעל הראש. 2.5 חודשים, איפה ילד יסתובב? אנחנו ב3 שבועות האלה, רבותי, שיש חופש מזעזע, מפחיד. לאיפה אפשר ליפול ב3 שבועות? זה המון זמן. הבטלה מביאה לידי שיעמום, שיעמום, ולידי כל העבירות שבתורה. אתם יכולים לראות מה נעשה עכשיו, בחופש הזה, המזעזע הזה של הבתי ספר. 2.5 חודשים, תראו, רבותי, בלילות מה נעשה עם ילדים בגנים. הם מרים שם עד הבוקר. אתם יודעים מה הם עושים? יש לכם מושג לאיזה זוהמה הם נופלים? מישהו אמר לי, הרב, אם אני אספר לך, אתה תפקה. בנות בגיל 13-14 יושבות בגינה כל הלילה עם בנים בגילאים האלה, 15-14, משחקים באמת או חובה, אתה לא מבין איפה איזה דברים, אתה קורא את הבשר שלך. ואתה אבא, הבת שלך שמה, הבן שלך שמה. אתה לא ער למציאות, אתה לא מאמין, אתה אומר, עזוב, הם קטנים, תן להם, עזוב, הכל בסדר, הם מתפתחים, אתה יודע, הם מתחילים להבין את העולם, הם סקרנים, אני יכולים את האנשים האלה. הם רוצים לגלות את העולם החדש, הוא לא יודע מה זה, הוא לא יודע... לא אתם קשקשים לנו במוח. לאן אתה מוביל את העולם? תגיד לי אתה. לאן אנחנו מובילים את הדור הזה? לאן אנחנו מובילים את החיים האלה? תגידו לי אתם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, בנפשנו הדבר. בנפשנו הדבר. אז אני אומר, הנה, עכשיו מתקרב בין הזמנים.
אז פתאום אין מסגרת ישיבתית. פתאום אין מסגרת של בית ספר. לאן הולכים? שאלת המילניום. סוף פרשה קודמת. האור החיים הקדוש עליו ושלום שלום היה פטירה שלו. לחשוב מי זה היה האור החיים. תעצרו רגע. למתי אדם שהגיע למדרגה של מלאך. תארו לעצמכם שהאור החיים הקדוש הגיע שזיקח את הגוף שלו ברמה של נשמה. כתוב על האור החיים הקדוש שגדולי, גדולי, גדולי הגדולים בזמנו היו אומרים ככה. תקשיבו טוב למילים. הלוואי שנצליח לזכך את הנשמה שלנו שיהיה זכה כמו הגוף של האור החיים הקדוש. אני מדבר איתכם על גדולי עולם. הלוואי שהנשמה שלנו תהיה זכה כמו הגוף של האור החיים הקדוש. מי מבין מי זה האור החיים הקדוש? איזה קדושה, איזה טהרה, איזה יראת שמיים. מי לא היה רוצה בן כזה? תגידו לי אתם, מי לא רוצה שיהיה לו בן כמו האור החיים, ירים את האצבע שלך, אני רוצה לראות גבר. אחד, אני אומר לו, היום, אתה יודע מה יצא לך בן כמו הרב עובדיה? לא יתעלף? יצא לך בן כמו בבא סאלי, לא יתעלף? יצא לך בן? אביגדור ליברמן, גם יתעלף. תעלף, נראה לי ימות גם. כזה דבר יצא לי, עדיף למות לפני זה. מה? מה, מה, מה ייתן לי זה? גדולי עולם, תסתכלו מה זה? אומר האור החיים הקדוש בסוף פרשה קודמת. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, שמו מילים. הבן הוא חיים בן עתר, כותב ככה. וישב ישראל בשיטים, שואל האור החיים, ויחל לזנות אדמות מואב. מה זה משנה איפה הם היו? והיו ישראל בתל אביב, מה זה מעניין איפה הם היו? משנה איפה הם היו? היו, מה זה משנה? ויחל ישראל לזנות אדמות מואב, למה תורה צריכה לציין איפה הם היו? אומר החיים הקדוש, וישב ישראל בשיטים, שיטים לשון שייט, שייט לשון טיול, שנאמר, שעתו העם ולקטו. מה זה שעתו? הסביר רשי, היו מטיילים, יוצאים להביא את זה. משוט בארץ ומתהלך בה. אומר החיים הקדוש, דע לך, מאיפה מתחילה כל העבירה שמתחילים לטייל? עם ישראל יצאו לטייל, ואז קרה את כל מה שגמרא מספרת, מסכת סנהדרין. יצאו לטייל מחוץ למחנה, ונכנסו למחנה מדיין, והם עשו שם שוק הרשעים האלה, מוכרים גדרות. גדרות, אתם יודעים מה זה גדרות, נכון? גדרות מחרס. בחוץ עומדת אישה זקנה. מוכרת גדרות חרס. היהודי מתבודק, מסתכל, וואלה, יופי. כמה זה עולה? $500. את מטומטמת, גדרה $500? הוא בא ללכת, אומרת לו, רגע, נשמה, תמתין, בפנים יש מבחר יותר גדול, יותר בזול, כנס. כל זה עבודה מתוחכמת שהם הכינו אותה מראש, רבותיי, זה מבנה. הוא נכנס פנימה, יושבת בפנים, רבותיי, בחורה צעירה, יפה, יפייה, מקוצטת, לא מלובשת. בוא נקרא לזה ככה. יש לה לידה קד יין ופסל ביד. מיד שהוא רואה אותה, אומרת הגמרא, נופל בו ארץ של לחנאי. הוא רוצה לחטוא איתה. אומרת לו, אתה רוצה? קודם כל שותה מהיין. הוא שותה מהיין, אומרת לו, עכשיו אתה רוצה? תשתחווה לפסל. ויצמד ישראל אל בעל פאור. רבותיי, עבדו עבודה זרה ונפלו בגילוי העריות. תראו איזה עבודה. כל זה מאיפה התחיל למאור החיים הקדוש? שייט. הלכו לטייל. חבר'ה הולכים היום לטייל. תגיד לי, אתה יודע מה אתה עושה לעצמך שאתה נכנס לחוף מעורב? עצרת פעם לחשוב מה אתה הולך לאכול על זה? עזוב אח שלי, עזוב, עזוב. יש לך מושג מה העונש? יש לך מושג מה העבירה הזאת? אני לא מבין, אתה מתעסק בפצצה שאתה לא יודע מה ההשלכות שלה? אתה לוקח כדור ואתה לא יודע מה ההשלכות שלו? אדוני, יש על כל כדור, תסתכל. כל כדור הכי תמים יש מאחורה זרה. זה יכול לעשות ככה, וזה יכול לעשות ככה, ויכול לעשות ככה, ויכול לעשות ככה. לפחות תדע מה אתה מכניס לפה שלך. תהיה רני. אתה לא יכול... וואלה, מה זה? מה אתה עושה? אני רוצה להגיד לכם דוגמה. זה דרך אגב, אולי גם כן, אני אזכה פה את הציבור גם לדעת את המידע הזה. יש הרבה לא יודעים את זה. יש לפעמים ילדים, יש להם מחלת הפה והטלפיים. מסכן, תינוק, כל הפה שלו, תינוק או ילד בן 3-4, כל הפה שלו פצעים. מה עושים? הולכים לחלב עיזים. יפה. כולם מכירים את התרופה הזאת. באים לעיזה, שמים את הילד מתחת ומשפריצים לו בפה. שלא תעיזו בחיים שלכם לעשות את זה. סכנת נפשות של ממש. לפני חצי, 8 חודשים, שנה, אחד עשה את זה. יש בזה רבותיי חיידקים שלא נדע. היה אחד עשה את זה, הבן שלו קיבל חיידק, שיתוק בכל הגוף לכל החיים. אני שואל אתכם שאלה, אחד כזה מספיק שקרה? פעם אחת הייתי עם הבן שלי, שמשמור אותו אבי נועם, היינו בצפון בצימר, הבת שלו הייתה, היה לה את זה, הלכנו למישהו לקבל עיזים, לעשות את זה, לא ידענו. אמר לנו, אתם מטורפים, זה סכנה, תרדו למטה, יש שם מחלבה של עיזים, מפוסטר, תלכו שם. אמרתי, מה, הוא נורמלי, מפוסטר, מה יכול לעשות? הגענו לשם, אתם יודעים איזה צעקות היא שמה עלינו, זאת שעובדת בזה?
שלא תעיזו, זה סכנת נפשות. אנשים לא מבינים איזה חיידקים יש בזה. אל תעשו את זה. אמרה, זה בדיוק אותו אפקט. נתנה לנו, רבותיי, נתנו לנו להשתות, עבר. מי שלא ער לסכנות, אז הוא הולך ככה. הלו, לפחות תהיה ערני. תדע מה אתה הולך לשלם על זה. אתה הולך לקנות מוצר? אל תשים אותו בעגלה לפני שדע כמה הוא עולה. אתה יודע כמה זה עולה לך? הסתכלות אחת, כמה עולה לך? התערבבות אחת עם נשים, אתה עולה כמה עולה לך? נגיעה יד אחת באישה. יד ליד לא ינקה רע. אתה יודע מה פירוש? חזל אומרים. יד ליד לא ינקה רע. מה ידכתיב ליד ליד? שמו מילים מפחידות. מה ידכתיב יד ליד לא ינקה רע? אומרת הגמרא, המרצה מעות מידו לידה. הוא הולך במקולת, הוא נותן לה מעות. הוא בכוונה סופר אותם לאט לאט, למה יש לה ידיים יפות, אז הוא מסתכל על הידיים. אומרת הגמרא, המרצה מעות מידו לידה, להסתכל ביופיה, לא ינקה רע. אפילו יש בידו תורה ומצוות מעשים טובים כמשה רבנו עליו השלום, לא ינקה מגידינה של גיהנם. אומר רש"י, מאיפה לקחת את משה רבנו פה? אומר, פה כתוב ליד ליד לא ינקה, ואצל משה רבנו כתוב שקיבל תורה יד מידו של הקדוש ברוך הוא. אתה עשית את זה? לא תינקה רע, גם תהיה כמו משה רבנו. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, יש הנחות למישהו? אין לאף אחד. אז מה המשחקים? אתה מגרה את עצמך ביצר רע, נכנס לתוך הסדום והמורה הזה. למה? למה אתה לא חס על הנשמה שלך? למה? שימו לב על הנשמה, חוסו על נשמותיכם, אחים יקרים, זה מוות, זה מוות, זה, תראו בספרים רבותיי, זה גוזר, גורר לרב את כל הברכה של האדם, לת, אומר הזוהר הקדוש, לת מסעבו תקיפו בעלמה כמסעבו דנידה, תקשיבו טוב למילים, אין תומעה גדולה בעולם כתומעת הנידה, אדם שעובר בין שני נשים, אסור לעבור בין שתי נשים עומדות, והוא עוברת ביניהם, תומעת הדנידה מדלג עלוי, אומר הזוהר הקדוש. עליך נדבק את תומעת הנידה. אתה לא מצליח, לא הולך לך, נהיה לך צרות, נהיה לך... אתה מתערבב בהם, חבק אותם, תגיד, אתה מטורף. אותה אנשים לא מבינים, לא מבינים. גם שתי גברים עובדים, אישה לא תעבור ביניהם. היא תגרום ביניהם ריב, סכסוכים, גמרות מפורשות. אנשים, בשטויות מאמינים, חתול שחור. איך יא מטומטם, מה אתה מחשב זולו? מה אתה? מסכן, מה הוא השם שהוא שחור? מה אתה גזען? חתול שחור, ההוא לבן, ההוא ג'ינג'י. אז מה? לא, זה מזל רע, אני עושה סיבוב מלא. שוגעים אנשים, שוגע דפוק, חולה נפש. בזה הוא מאמין. חזל מפורש, הוא לא מאמין. מי אמר? קושיות על חזל, בלבולי מוח הוא מאמין. אח שלי, אל תעשה לי ככה, יו, אתה תביא לי מזל. הבאתם את השטויות האלה, הלוואי שאנשים יאמינו, אנשים, יש כאלה תולים לך על האוטו שלהם, נעל. הנעל מתנדנד, יש לך ככה. הוא בטוח, אם יש לו נעל, אין לו עין הרע. אז אחד מאמין בנעליים, אחד מאמין בגרביים, אחד מאמין בקלפים, הוא מאמין בקפה. יש אחד, תראה אותו, אתה בא אל הבית שלו, אתה חושב שזה בית של מגרש ישדים. בחוץ תלוי קילו מלח, 4 קילו שום, שיניים של פיל, שיניים של גמל, שיניים של שואלים. אתה חושב שאתה נכנס לבית של מגרש ישידים, והכל נגד עין הרע, ואיך שאתה נכנס לך 5 פעמים הייתי, ו7 פעמים, 5 ו7, ומלח ושום, וסכינים ומזלגות. אנשים מטורפים, כאילו מעבדים. בוא הנה, אתה אומר לו דברים של תורה, מי אמר, עזוב אותך, לא מאמין בשטויות האלה. אתה כול חשטות, תסתכל איך אתה נראה. מה מחשב זולו, ואתה מספר לי, אני מדבר איתך על דברים אמיתיים, תורה, ואתה... מה הולך כאן? רבותיי, אנחנו פשוט, סליחו לי שאני אומר את זה, אנחנו פשוט מעבדים את זה. אנחנו מעבדים את הדעת שלנו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, זה דברים ברורים ופשוטים. מי שיתעסק ברע, יאכל רע. מי שיתעסק עם נשים, רבותיי, שאנשים חושבים, אני גר עם חברה שלי. עצרת פעם לחשוב מה הסיכונים שאתה לוקח אח שלי? יש לך מושג מה זה להיות עם נידה? רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה קראת. אני אומר לכם בפעם המי יודע כמה, אם אדם היה יודע מה האיסור הזה, היה מוכן ומוכן, לא מוכן, מבקש. תכניס אותי למכונת בשר, תתחנו אותי 70 פעם, ולא פעם אחת לעשות מה שעשה. שמעתם מה אני אומר לכם? זה המילים. בדוק. אין שאלה בזה בכלל. אין ספק. עם מה אתה מתעסק? יש לך מושג מה זה קראת? יש לך מושג מה זה לגעת באישה שהיא לא שלך? יש לך מושג מה זה כל העבירות הנוראות האלה שהשם שונא זימה? יש לך מושג כמה אתה מפסיד בחיים שלך בעולם הזה ובעולם הבא? עצרת פעם לחשוב, אתה רוצה אישה? אח שלי, תעשה את זה ביותר, לך תתחתן, תהיה בן אדם. אתה רוצה ללכת לים, תלך לים נפרד, לא לים מעורב, אח שלי. ים מעורב זה, שם יש ערוב דבר, שכין ברד, הרבה חושך מכת בחורות. שם לא צריך להיות, אח שלי. שם לא נכנסים. אתה הולך לים, לך לים, לך לחול, שחק מתקות, תחיה, תהנה מהים. אל תבלבל את המוח. הולך לים והעיניים שלו כמו בישירים. שוטף את כל החוף.
תגיד לי, מה, אתה עובד עירייה? מה אתה עושה? למה באת לפה? למה באת לפה? אח שלי הרב דניאל, השם ישמור אותו, תמיד היה אומר, חרדים הולכים לים. חילוני הולך לא לים, הולך לבחורות. אמר, בוא נעשה בדיקה. אם הבחורות עשו שביתה, לא הולכות לים. מניין לא יהיה שם. הוא צודק או שהוא טועה? תגידו לי אתם. הולכים לבריכה, אתה הולך לבריכה, אתה הולך עכשיו לפתוח את העיניים שלך ולבדוק מה הסחורה, לאן הלכת? זה מזעזע! והכי מציק לי בעולם, ובזה אני מסיים, הכי משגע אותי. בן אדם נשוי מסוגל לראות את אשתו, הולכת ליד כולם עם בגד ים, חצי ערומה, ולא מפריע לו. ואיך האישה לא מפריע לה? בעלה יושב, בודק את הסחורה, אמרתי לכם, מסתכל עליה, אומר, איזה בטטה, מסתכל מה יש פה. והיא גם כן לא תומנת ידה בצלחת, אבל תראה איזה מצ'ו, תראה איזה. איפה הבאתי את האורנגוטן הזה? מה אתם חושבים? מה זה הגועל נפש הזה? זה בושה וכלימה, בוא נעדש אתי, שאתה נשוי, איך אתם מעיזים? מה נעשה? אין מה לעשות, שם אני לא יכול להיות איתה, עוד פעם הוא חייב להיות איתה. מה אתם בלבלים את השכל? די. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. בריכה ביחד, ים ביחד. נו, אולי נעשה גם שירותים לגברים ונשים ביחד? שם כולם עוצרים. נשים פה, שזה חרדית? מה אכפת לך? אני גבר, רוצה להיכנס לזה. צא החוצה! למה? תשמע, יש גבול. למה הגבול נעצר רק בשירותים? לא הבנתי. אולי הגבול יעצר קצת לפני זה? מה אני אגיד לכם? באמת כואב. נושא כואב, נושא שמאוד נורא, וזה נושא שאנשים מזלזלים בו, וזה לצערנו רבותיי אוכל בנו, אוכל בנו. ילדים גדלים לא נכון, בנות גדלות לא נכון, בנים גדלים לא נכון, זוגות חיים לא נכון, העולם נחרב לנו מתחת לידיים. כל אחד מאיתנו יתחזק. רבותיי, הקיץ קשה, קשה מנסו, בלתי אפשרי, אני אומר לכם, בלתי אפשרי. בלי תפילה, בלתי אפשרי. צריך להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא עזרה, ומי שצועק מקבל עזרה. נזכה בעזרת השם יתברך להתחזק בתורה, ביראת שמיים טהורה, אמן כן יהי רצון.